למשל בבית, או את יודעת, אנרגיה של אנשים היא גם יוצאת לעיר, כן? סדום. אנחנו לא תמיד יוצרים גושים טובים, אנחנו יוצרים גושים חשוכים, כן? בוא נגיד שאני בבית מסוים רבים, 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 כן? נוצר גוש שחור, הוא גודל, הוא גודל, הוא גודל, בית נהיה רע. כבר מריבות צצות פתאום מכלום. זה גוש שחור של שישויות. בשביל מה צריך חתולים? חתולים זה רק נראה שהם יושנים. הם יודעים לקחת את האנרגיה השלילית ולהפיק אותה החוצה, לפרק אותה כמו זבל. בגלל זה את רואה בכל מקום חתול. חתולים מצילים את המימד הזה. יש לי שכנה רוסיה. לא מבינה איך היא מטפלת בחתולים. כן, זה לא... זה לא אומר משהו טוב עליה, אוקיי? זה שהיא רחמנית וקישובה לחתולים, סבבה, אבל שתדעי לך שהיא גם צריכה עבודת נפש, כי זה מגיע מהמועקה פנימית מאוד מאוד ורקמנות פנימית עמוקה מאוד. אם את רואה המון המון חתולים, המון חתולים, זה בן אדם שהוא כבר ניזון מאנרגיה מחתולים, כבר אין לו כלום בפנים. הוא מנסה להציל את עצמו, הוא כבר עם רגל אחד בקדר, אין לו, אז הוא נאחז. אבל איך אפשר לדעת, באמת אני מקשיבה לך ואני מכילה, אני רוצה לדעת איך אפשר להבין שהנפש ריקה, הנפש עייפה, מה הסימנים? התשובות, הסימנים מאוד פשוטים. את שואלת את עצמך, טוב לך עם עצמך? יש מצבים שכן ויש מצבים שלא. אז לא. כי אין מצבים. צריך להיות מצב לא משתנה. צריך להיות מצב אחיד, זה נקרא עמוד השדרה. ואז לא משנה איזה סיטואציה מגיעה, היא לא מפירה לך איזון. מבינה? כן. יש או כן או לא, אתם מנסים... גם כן ולא. להתחתן. אם אני שואלת אותך כן או לא, תבחרי. לא. אז את מבינה? את צריכה להיות מספיק ישרה עם עצמך. זה אומר שאת לא מספיק ישרה עם עצמך. כשאומרים כן ולא. כן. ניסה להתחכן. כן. כי כשאתה יודע שאתה לא מפגר, אתה יודע שאתה לא מפגר. אתה לא יכול... טוב, לפעמים אני מפגר, לפעמים אני לא מפגר. לא. כי אם אז יבוא עכשיו מישהו יגיד שאתה מפגר, זהו, אתה מפגר. אבל אם אני יודעת ש... את מבינה? זה הפרת... אם את יודעת טוב מאוד, יציב מאוד, אמיתי, בפנים, בנית גרעין, עשית עבודה, עשית עבודה, אוקיי? ואת יציבה בתוך דבר הזה, אף אחד לא יכול לבוא להפר לך את העולם. אבל אם את, אני מפגרת, לא מפגרת, בא אחת שאומר לך מפגר, נפלת. אותו דבר במקרה שלה. טוב לי, רע לי, מישהו מת, זהו, את איבדת את זה. אז זה חלק מהחיים. יש לכם את הספר של קבלה, תקבלו. אנשים באים, אנשים הולכים. יש פה תחלופה, לכל אחד עם קרמה שלו. אני מכירה מישהי שלא השלימה ממצב של מוות של אמא שלה, השתגעה. אשכרה השתגעה, כמעט התאבדה. וזה מה שמוח עושה, זה מה שקרמה עושה כשלא מקבלים. לא. אני אגיד לך, בוא, אני אגיד לך משהו. אבא שלי נפטר לפני חצי שנה. זה די טרי. מה? זה עדיין טרי. השתתפת בצער. והוא סבל המון. הוא היה בן אדם מאוד חולני במקביל, רק בשנה האחרונה ככה, אבל הוא מאוד אהב ליהנות, הוא אהב לצאת. תעצרי, תעצרי. זה שבן אדם סבל, זה גם נשלח כשיעור, ורק נכון. הוא יודע נכון. למה, אבל כנראה שאת גם יודעת. נכון, אנחנו יודעים. ובשלושה חודשים, בחודש האחרון לפני שהוא נפטר, הוא ממש כבר לא היה לו כוח. כי הוא כבר לא היה פה. הוא, בדיוק. ואני הייתי איתו למזלי בשבת האחרונה. עכשיו, אני לא יודעת אם אני, אין לי רגש, כי אני, לא תמיד אני חושבת עליו. אמנם, אני רואה את התמונה יש שלו. יש לך חשיבה מתקרבנת, נשמה שלי. מה זה? יש לך חשיבה מתקרבנת. שזה אומר? שאת מרגישה שאת חייבת. לכן אני אומרת לך. צריך לעוף מזה. תראי, אני אומרת, אני לא אגיד שאני... אני לא חייבת לחתול הזה. הוא איתי, איתי, לא איתי, לא איתי. לא הבנת אותי, אני אומרת. אני צוחקת. כן. תראי, הוא סבל והיה כואב לי לראות אותו.
שהוא סובל. כל מה שאת יכולה לעשות זה רק להיות איתו ולנחם. זהו. נכון. עכשיו, ברגע שהוא נפטר, להגיד לך את האמת, הרגשתי הקלה. נכון, כי את ראית סבל, אבל זה הכי הגיוני. ולא, וכשאני רואה ש... שאחים שלי מתגעגעים, גם אני מתגעגעת אליו, אבל אני לא מביעה את דעתי, אולי בגלל שאני יכולה... את יכולה לשחרר. מירי, את יכולה לשחרר. את יכולה לשחרר. אני מרגישה כאילו שאולי אני... זה למשל, לא. זה מהילדות שאת תמיד חייבת להורים. כאילו, אני אומרת, מה? מה, אני לא מתגעגעת אליו? מה, אני כאילו לא חושבת עליו? זה מציק לי. כשהיית ילדה קטנה, עד כמה הם ביקשו תשומת לב שלך? אני לא יודעת, אני הייתי הגדולה בבית, אז הייתי כל הזמן. את אמרת שאת לא אהבת את הילדות שלך, למה? נכון, כי הייתי עושה הכל בבית. נגמר הסיפור. את חייבת לכולם. אמא היית עושה הכל בבית, זה בול כמו אמא שלי. אמא שלי לא חפתה את החיים. אמא שלי, לא, היה לה ממש ביש מזל. היא נולדה במשפחה של אנשים עבריים שהם ניצלו אותה כילדה הכי גדולה כדי לגדל את כל האחים. וגם לא עשו את זה בצורה יפה. לך תעשי את זה, לך תעשי את זה. ממש הם יצרו אותה כדי שתעבוד אצלהם. שרתת. בגלל זה הביאה רק אותי, לא רצתה יותר ילדים. גם אני לא מתנה גדולה, תאמית. אבל אתם בקשרים טובים. אנחנו בקשרים טובים, ואני לא מתנה גדולה. אני המון פעמים קראו לי תקריות של מוות, אז אתה יודע, זה זעזע אותה. הנה, תראי, חיצול, טוב, לא משנה. אז ילדים כאלה, אין להם ילדות. הילדים כאלה, בגלל שהם כל הזמן שומעים דרישות של הורים, וההורים כל הזמן גם לא שבעים רצון, הילד כל החיים מרגיש שהוא חייב משהו למישהו. אז זה תוכנה. תראי, אני למשל, הילדים שלי, בגלל שהייתי משרתת... תעצרי רגע. אנחנו לא מדברים על הילדים שלך עכשיו. לא, אני... אל תוסיפי את זה. אנחנו עכשיו מדברים רק עלייך ועל ההורים שלך. אבל מה ש... כמו שאת אומרת, התוצר שהיה לי מההורים... אני יודעת, אבל תעצרי. לא, אל תוסיפי, כי את כל פעם מוסיפה מישהו, ואת לא נותנת לנקות שטח מכולם. שיש מירי. אני ישר קלטתי שאין אותך בסיפור הזה. את לא יכולה לשכנע... אני מבטלת את עצמי בדרך. יפה. כי בידלת את עצמך בילדות. ביטלו אותך, את ביטלת את עצמך. עכשיו, איך את רוצה לרזות? תגידי לי בבקשה. אם אין לי מי לדבר. הרי אני צריכה לדבר למישהו שזה שווה, בריא, יפה. ואם בחורה הזאת מבוטלת, את מי אני אשכנע שזה ככה? בגלל שאת משמינה. אמרתי לך, הפעם את חייבת להבין איפה כלב קבור. והעבודה צריכה להיות לא רק על להרים רגליים ולאכול לפי מינונית, אלא לשקם אותך, לתת לך. אנחנו נעבור אותך על כל הפרמטרים של קודם של הנשמה שלך, ונתחיל לפתוח אחד אחד. כן, וואי, חיכיתי לנשימה הזאת. עכשיו תבכי. נבכי אתך. כן. הגיע הזמן שלך להיוולד. נכון, זה קצת מאוחר. שחררי. הגיע הזמן שלך, אין יותר את האנשים האלה שביטלו אותם, ולכן אין לך שום סיבה לבטל את עצמך. את מרשה לעצמך לא לעשות כלום, להעביר משימות לאחרים, לברוח ולהבריז, להשקיע במחול, רקמה, שירה, whatever, כל מה שלא עשית כל החיים שלך, את הולכת לעשות איתי מירי עכשיו. וזה יהיה לך קשה, כי עדיין שד שיושב לך פה על העורף, זה, שנייה, למי אני עוד חייבת עכשיו? פה בישלתי, פה ניקיתי, פה עשיתי, רגע, שנייה, מי עוד צריך אותי? שנייה, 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 שנייה. לא, אנחנו הולכים לצאת מזה, מירי.
יש מירי, אין אף אחד יותר. לא הורים שלך, לא ילדים שלך, כולם גדולים, כולם הסתדרו. בכל שישי מדברת עדי. אני מקשיבה. איזה מעט זו, היא כל יום הופכת ליותר ויותר בן אדם. היא והיא מפחידה אותי. את משדרת לה. היא מפחידה אותי. שנייה תגיד לי מאמה. אני לא מטפל בה כשאת לא פה. היא מטפלת בעצמה, יפה מאוד. הם שניים, הם אח ואחות. אבל הוא חתול לפחות, כן? היא לא מצליחה להבין שהיא לא חתול. היא פה תחת מקרר עם היד, לוקחת מה שהיא רוצה לאכול. היא הולכת לישון, היא מתכסה בשמיכה, כמו בן אדם עד לפה, והיא שינה על כרית, את צריכה לראות. יום. היא מתחילה כבר לדבר. אז אולי זה זה... אין לה אינסטינקטים של חתולה, אפילו לא עושה את זה, כן? כאילו, היא מסובבת ראש. היא קצת מפחידה אותי, בסדר? לא, אבל אני אומרת, אולי זה דמות של בן אדם. יש מצב, יש מצב. שמישהו שחיפש שתטפלי בו. הרבה מחפשים. אבל פה, מה לומדים לעשות? כפרוש יפה שלי, מהממת שלי, מלכה שלי, נסיכה של לבבות. מי אמר לך פעם האחרונה שאת יפה? לא, האמת שאמרו לי, לא אמרו לי שיפה. את צריכה לשים את עצמך עכשיו במרכז העולם, זה חתיכת מסע שנעשה ביחד. וואו, כמה זה קשה. לאט לאט. אל תגדיר את זה כקשה. לא. כי אני מכירה את עצמי ואני תמיד בקטע של להתנצל אם אני רוצה להגיד משהו טוב על עצמי. אז מעכשיו, עכשיו, כל יום, את, יהיה לך מחברת רגש, את פותחת מחברת עכשיו, מגיעה הביתה, עזבי זה שאני פה מקליטה לך, אוקיי? את עכשיו פותחת מחברת, מסכמת את מה שאת זוכרת מהשיחה, את הדברים משמעותיים. ושם את רושמת משימות שאנחנו נכתיב לך. אחת המשימות זה כל יום לבחור שלושה אנשים לפחות ולספר להם כמה את הכי טובה בעולם. ולהישמע שחצנית לעצמך. זאת משימה. שומעת רגע? אני חושבת שאני בן אדם הכי מדהים בעולם. לא ניסיתי ככה וככה, אני חושבת שיש לי כישרון בזה. זאת, אני חושבת ומתחילה לנסות. יש כל כך המון דברים בעולם הזה שלא עשית. חוץ מלנקות, לבשל, לנסות לרזות את צלטנית, אבל לעזור לכולם. משימה יותר קשה בשבילך, זה להפסיק לענות לטלפון לחצי לבני אנוש. לא עונה. עבודה גם מתקשרה מלה בענייני עבודה. ואני צריכה לענות. אוקיי, אבל אני רוצה שיהיו לך צלצולים שאת לא עונה. תמציא אותם. אלה שלא חייב לענות, אל תעני. אני רוצה לשמוע שיוצא לך מהפה, לא היום. אני לא יכולה. לא הפעם. אני יפה וצריכה. מירי צריכה לנוח. מרים, סליחה. לפחות את יודעת שאת מרים. ואת עומדת על שלך. ויפה מאוד. אני מרגיש לגמרי כילד מבוטל. ואת היית צריכה להתקומם ולהגיד להם את זה. לאחרונה אני כן אומרת דברים שלא מתאימים לי. להם בגיל קטן. היית אמורה להגיד לא. נכון, אבל באותה תקופה לא אני הייתה יודעת, מודעות. אני יודעת, זה הבדל בין ילד מרדן לבין ילד... זה משהו שאתה ילד... גדל איתו. לא, אבל עדיין את יכולה להתמרד. לא התמרדת. אני, מה זה לא התמרדתי? אם סתם דוגמה... עוד פעם, אני מדברת על הילדים שלי, שאם הם, הייתי מקבלת הכל, הייתי ברורה מאליה, בסדר? גם עם הבעל, הייתי ברורה מאליה. זאת לא מעניין. והיום אני מרשה לעצמי להעיר. אני רוצה יותר. אני רוצה שתהיה לא נוחה לכולם. לא ברורה, לא נוחה. שכאילו יהיו לך טאקלים ביחסים, כאילו זה חלק מתהליך. שפתאום את שונה וזה כבר לא נוח לאנשים. שתדעי, שאנשים, תראי שהם יתחילו להיות טיפה עצבנים עלייך, את בדרך הצלחה. זה ככה, מיר. אני מקווה שזה יעבוד לי. מה זה מקווה? זה מה שאנחנו נעשה. אחרת, איך את רוצה להוציא את התינוקת הזאת? חנוכה בחזה.
את אפילו בלי הדלפקות לא יכולה. שלי. אני ראיתי שככה צריך היה לצאת, עומד לך פה. למה את סוגרת פה? פתחי אותה, שחררי. את בכית בכל איפן ככה, בכל? בכית בכל איפן? במקלחת. אז אני רוצה שתבכי בכל. תהיי לבד, תבכי בכל. עכשיו שאנחנו נעשה בריחת קרח, אני רוצה צרכות של החיים. אני רוצה שתצרכי את החיים שלך. איך אני אעשה עכשיו? לא מעניין אותי. את נעמדת איפה שאני אומרת לך, את עושה מה שאני אומרת לך. לפני שאני משנה את דעתי ואני לא עושה לך את זה. אבל אין לי בגדים. את עומדת ערומה. מה? כן. לא. זה את? כן. חיה ורום. וילון סגור, ורק אני רואה אותך, ואני ראית אלף מיליון נשים. אני יודעת. עם גברים אני לא עובד, אתם מכוח. הם בסוף מתאהבים. אין לי כוח למה. אני מעדיפה לסיים את החיים שלי ולהזדקן עם חתולים. לא עצוב? כאילו, מאושר. זה החלק השני, זה לא החלק הראשון. תומץ' ולא הנכון, מבינה? שאת אומרת לעצמך באיזשהו שלב, שנייה רגע. מה? מה? לא ממהרים. יבוא. לא יבוא, זה לא בדסטיני שלי. משימה אחרת. זה לא מיקוד ראייה. בגלל זה אני אמרתי לך, את צריכה למקד, אצלי מיקוד ראייה, זה אתם. ועוד דברים נוספים שאני מפתחת את עצמי בעצמי וצריכה לשנות בעצמי. זה מיקוד ראייה שלי. את עכשיו צריכה למקד ראייה בלהיוולד. זה שלב ראשון. עכשיו אני עוברת לאוכל שזה שולי ושטותי.